ככה ובתי משחקים. יש כל מיני סוגי ספורט. נכון, אני לא רואה. פעם אנחנו בוחרים משחק אחר, מתחיל מי? גטר עם טניס. יאללה טלוויזיה, אתה הפסדת, מיכאל ניצחה. יאללה עכשיו באולינג. עכשיו תן למיכאלה. רגע. תן למיכאלה, תנו עוד רגע. ליבן, לא אכפת. ליבן. את עושה ככה, אוקיי? ככה. תמחצי על אי. עכשיו, תעשי ככה. בוא נעשה אחורה. קשה. הצלחתי 12. תסתכל לפה, תגיד. הצלחתי 12. אני לא מצליח לב. וואו! קיבלתי את המדליה! תסתכל לבית לה. תראו! תראו! רגע, אתם רואים זה אומר מדליה. קיבלתי 3 כאלה! אני לא מאמין! אני המלך! איתן ניצח! תעמדו אחד ליד השני ואחד ירים יד. זה נראה להם. איפה שלה? יצאת החוצה. תזכיר אותי, אני מתעלה. זה מזלזל שמתחמק, מה ראש?